בבא בסרה דף קי"ז. אנחנו מתחילים במשנה בעמוד הקודם. בנות צלופחד נטלו ג' חלקים בנחלה. בנות צלופחד שמוכרות לנו מפרשת פנחס, שהם באו ואמרו, הם באו לפני משה ולפני אהרון ולפני הנשיאים וכל העדה, והם אמרו, אבינו מת במדבר והוא לא היה וכולי. תנע לנו אחוזה בתוך אחי אבינו. והקרב משה את משפטן לפני השם, ויאמר השם למשה, כן בנות צלופחד דוברות, נתון תיתן להם אחוזת נחלה בתוך נחלת אביהן, בתוך אחי אביהן, ועברת את נחלת אביהן להם. אז הם קיבלו שלושה חלקים בנחלה. איזה שלושה חלקים? חלק אביהן, אביהן זה צלופחד, שהיה עם יוצאי מצרים. וכפי שנראה, הטענה שלנו סובר של יוצאי מצרים נתחלקה הארץ. וחלקו עם אחיו בנכסי חפר. חפר גם היה מיוצאי מצרים, והוא נפטר במדבר. אז מגיע לצלופחד חלק בנכסי חפר. ושהיה בכור, נוטל שני חלקים. לכן הם קיבלו בשם אביהם שני חלקים, וגם את החלק שלו, סך הכל שלושה חלקים. בגמרא נראה שהיה להם עוד חלק. שהיה להם עוד אח אחד, היה לצלופחד עוד אח אחד שמת במדבר בלא ילדים, ושאר האחים התחלקו בחלקו. תנן כמן דאמר ליוצאי מצרים נתחלקה הארץ. לתניא, רבי אשי אומר, ליוצאי מצרים נתחלקה הארץ. שנאמר, לשמות מתות אבותם ינחלו. מי זה שמות מתות אבותם? מי זה האבות? אלה שיצאו ממצרים. כל יוצא ממצרים למעלה מגיל 20, יש לו זכות לקבל חלק בארץ ישראל. אלא מה אני מקיים? לאלה תחלק הארץ בנחלה. אז כתוב שם הפסוק ככה, רשב"א מביא את הפסוק. אלה פקודי בני ישראל, 600,000 ואלף, 730. ואלה אנשים האלה המנויים כאן, הם למעלה מגיל 20. וסמיך לי וידבר השם אל משה לאמור, לאלה תחלק הארץ. אז מה רואים? שהארץ התחלקה לאלה שעומדים כאן. אלה לא היו, באלה לא היה איש מהפקודים אשר פקד משה כשיצאו ממצרים, שפקדו משה ואהרון. אומר רבי אשיה, לאלה כאלה להוציא את התפלים. מה פה במניין כאן שלנו? אין תפלים. גם ביוצאי מצרים האבות, אלה אנשים, איזה אנשים שיצאו ממצרים זכו בנחלה? הבוגרים שיצאו למעלה מגיל 20. אבל התפלים אין להם נחלה. למשל, אם אדם יצא ממצרים לפני גיל 20, ואבא שלו, הוא היה יתום, לא היו לו הורים. לא היה לו אבא וסבא. ואחר כך במדבר נולדו לו ילדים והוא מת. הילדים שלו לא ירשו נחלה בארץ. כיוון שהוא יצא ממצרים פחות מגיל 20. רבי יונתן חולק, רבי יונתן אומר, לבאי הארץ נתחלקה הארץ. שנאמר, לאלה תחלק הארץ בנחלה. כל בוגר מגיל 20 ומעלה שנכנס לארץ זכאי לקבל חלק. אלא מה? אלא מה אני מקיים? לשמות מתות אבותם ינחלו. דבר משונה. משונה נחלה זו מכל נחלות שבעולם. שכל נחלות שבעולם חיים יורשים מתים. וכאן מתים יורשים חיים. נלך, ניתן דוגמה. שני אחים, ראובן ושמעון, יצאו ממצרים. ראובן נולדו לו 10 ילדים. שמעון יש לו בן אחד. ראובן ושמעון כבר נפטרו. עכשיו נכנסים לארץ 11 ילדים. 10 של ראובן ואחד של שמעון. 10 הילדים של ראובן, כל אחד לוקח חלק. הבן של שמעון גם לוקח חלק אחד. בוא נגיד כל אחד קיבל בצעה אחד. לתח אחד. לוקחים את כל ה-11 חלקים השווים האלה, ומעלים אותם, והחיים מורישים את זה למתים, לראובן ושמעון. ראובן ושמעון הם אחים, הם חולקים ביניהם את ה-11 החלקים שווה בשווה. ראובן מוריש לבניו 5.5 חלקים, ושמעון 5.5 חלקים.
זה נקרא שכל נחלות שבעולם חיים יורשים מתים, כאן מתים יורשים חיים. אמר רבי, אמשול לך משל, למה הדבר דומה? לשני אחים כהנים, שקיבלו ביניהם לחלוק את התרומה שיקבלו, שהיו בעיר אחת, לאחד יש לו בן אחד, ואחד יש לו שני בנים, והלכו לגורן. זה שיש לו בן אחד נוטל חלק אחד, וזה שיש לו שני בנים נוטל שני חלקים, ומחזירים אצל אביהם וחוזרים וחולקים משווה. אז עד כאן שתי דעות. רבי שמעון בן אלעזר אומר דעה שלישית, לאלו ולאלו נתחלקה הארץ. כדי לקיים שני מקראות הללו, הכיצד? היה מיוצא מצרים, אם אבא שלו היה מיוצא מצרים, נוטל חלקו עם יוצא מצרים. אם כשהוא יצא ממצרים היה ילד, אבל הבן שלו כבר היה מבאי הארץ, היה בוגר, נוטל חלקו עם באי הארץ. מכאן ומכאן, האבא ראובן יצא ממצרים למעלה בגיל 20, מת במדבר, והבן שלו גדל ונכנס לארץ. נוטל חלקו מכאן ומכאן. אבל אומר הרשב"ם, אותו אדם עצמו שיצא ממצרים ויכנס לארץ, שיצא ממצרים למעלה בגיל 20, לא ייכנס לארץ כיוון שהוא ימות במגפה. אז זה לא יכול להיות על אותו אדם. אבל בכל אופן מביא הרשב"ם שבתוספת משמע שזה יכול להיות על אותו אדם בעצמו, שיקבל שני חלקים, הוא גם יצא ממצרים וגם נכנס לארץ. מרגלים, יהושע וכלב נטלו חלקם. הגמרא להלן תדרוש את זה מהפסוק. ויהושע וכלב חיו מן האנשים האלה. מתלוננים ועדת קורח, הגמרא מבארת לכמון שכוונה המתלוננים שבעדת קורח, היינו ה-250 איש האלה שבאו עם המחתות, לא היה להם חלק בארץ. חילקו כאילו הם לא נמצאים. הבנים של המתלוננים, הבנים של המרגלים, נטלו בזכות אבי אביהם ובזכות אבי אמותיהם, אם היה להם סבא שיצא ממצרים. מה אם משמע דעי לשמות מטות אבותם ויוצא מצרים כתיב? שבגלל זה כל שלושת התנאים כאן מנסים לסדר את זה עם יוצא מצרים. דימה לשבטים כאמר לה, כאילו לפי השבטים, זה הכוונה מטות אבותם. עונה הגמרא, דכתיב ונתתי אותה לכם מורשה אני השם. זה פסוק שנאמר ליוצא מצרים. ירושה היא לכם מאבותיכם וליוצא מצרים כאמר לו. אז מאלה ודאי הכוונה ליוצא מצרים. עד כאן הברייתא עם שלושת הדעות. בהמשך הגמרא תבאר קצת יותר את הברייתא. עד כאן קוף י"ז.